יו"ר הוועדה לתכנון ותקצוב של המועצה להשכלה גבוהה, מומחית בעלת שם עולמי בתחום המשפט הציבורי והמשפט הבינלאומי הפומבי, שבין יתר תפקידיה שימשה הן כדקנית הפקולטה למשפטים בבר אילן והן כמשנה לנשיא האוניברסיטה. פרופסור זילבר, שאת תציג בפנינו היום את דוח טירקל בנושא המשט, חשיבות נקודתית ומערכתית. שלום וערב טוב לכל המכובדים, לכל השופטים, משנה הנשיאה ושופט טירקל בעצמו, וגם שחר היה תלמיד שלי, שחר שאחרי יצאו לדבר הזה, ולכל אחד אחר שיושב כאן בחדר, תלמידי רבים, זה כבר קצת בחבריי הרבים. מאוד מרגש להיות אחת ממגה השאלות בעולם המשפט היא שאלת הממשק בין משפטן של מדינות המשפט הבינלאומי. אני ארשה לעצמי לומר יותר מכך. שאלת הממשק בין הפרטיקולרי לגלובלי עומדת היום במרכז ההוויה והקיום של כל חברה דמוקרטית, ומהווה כוח המניע, הדלק החזק של עיצוב חיינו הפוליטיים, שהמשפט הוא כמובן מבואה רחבה שלהם, אם כי לא עובדתי. ארצות הברית נקראת בשאלה מה עומד במרכז ההוויה הדמוקרטית שלה, הלאומיות האמריקאית, אמריקה תחילה, או ערכים ליברליים גלובליים. בריטניה התלתלה בשאלת הברקסיט, להפוך לחלק מאירופה, להישאר חלק מאירופה, או לשמור על הבדלנות והייחוד. וכמובן גם אצלנו במדינת ישראל, קיומן של שלוש מערכות בחירות רצופות מעיד על מתח אמיתי בין הייחודיות, הלאומיות וכינוסה למרכז הוויה הפוליטית, או שחרור מסוים בנושא בשיח שלו עם הערכים הבינלאומיים והגלובליזציה. ונחזור לדילמה שבין הפרטיקולרי לגלובלי בעולם המשפט. כולנו מכירים את הפירמידה של קנזן שקבעה את ההיררכיה הנורמטיבית של מערכת המשפט במדינות דמוקרטיות. המערכת כולה פנימית מדינתית, וחוקת המדינה, חוקי היסוד שלה הם הנורמות שבראש הפירמידה, שכל החוקים, התקנות, ההחלטות המנהליות, ההסכמים בין אנשים, כפופים אליהם וכפופים אחד לשני לפי מקומה בפירמידה. אבל מה קורה כשאת הסדר המבוסס הזה מפרה או נכנסת אליו מערכת מקבילה, שונה, אחרת, שאינה בנויה על פירמידה כזו ואינה חלק ממנה, ומצד שני היא לא זרה, אנחנו מדברים על משפט בינלאומי, אין אפשרות להתייחס אליו כמערכת משפט השוואתי כמו משפט אמריקאי, לבריטי או קנטינטלי שברצוננו נאמץ או ברצוננו נדחה לפי הצורך והנסיבות. מדובר במערכת שאנחנו חלק ממנה, משפט בינלאומי, אנחנו חלק ממשפט האומות. משפחת האומות, התחייבנו לכך גם במגילת העצמאות שלנו, הצטרפנו לארגון האומות המאוחדות, זאת לא מערכת שברצוננו נאמץ או ברצוננו נדחה. היא הלכה המערכת הזאת וצמחה אחרי מלחמת העולם השנייה. היא עוסקת בסחר, מיסים, מעבר בין מדינות, זכויות אדם בימי שלום כבימי מלחמה, ובהינתן שאנחנו מדינה הנתונה במלחמת קיום מתמשכת, הרי שהנושאים הללו של זכויות אדם במלחמה, או מה שמכונה משפט הומניטרי, מתדפקים על דלתנו על בסיס יומי, והשאלה עד כמה אנחנו מחויבים למשפט הבינלאומי וכיצד ליישם את המחויבות הזאת, היא שאלה מרכזית בהוויית חיינו בכלל, בתוך מערכת המשפט המשפט. ואם נושא זה הוא גדול וקשה ולא פשוט, הרי שיש לו סיבוכים ומורכבויות נוספות. נתחיל בכך שגם המשפט ההומניטרי הבינלאומי עצמו נמצא בשלושת העשורים האחרונים בהתמודדות קשה עם מציאות שלא נצפתה. משפט בינלאומי הוא משפט של מדינות. כאשר מדובר בדיני מלחמה, הם נשענים על אמיתות ומדינות ברורות ליצירת הבחנות בין אזרחים ללוחמים בצבא. היקף השימוש בכוח המותר בשעת מלחמה, ששונה מימי שלום, שונה ביחס ללוחמים לעומת אזרחים. מה עמדתו של המשפט הבינלאומי לגבי מלחמה בין מדינה לגופים שאינן מדינות? טריטוריות כמו יהודה ושומרון על המורכבות של ההגדרה המשפטית שלהם. עזה שבה ישראל הכריזה על סיום השליטה האפקטיבית בארגוני הטרור, מה זה הדברים האלה שמחויבים עלינו כוח? מה מחייב מלחימה כזאת שמראש אינה בין מדינות, עם גופים שאינם מחויבים למשפט ההומניטרי,
שאינם מכבדים הבחנה בין אזרח ללוחם, שמשתמשים בהם מתוך ריכוזי אוכלוסייה אזרחית. כל השאלות הללו של מה כשאנו מכנים הלוחמה הסימטרית בין מדינה לבין גופים שאינם מדינות, מצאו את המשפט הבינלאומי לא מוכן דיו, אם בכלל, למתן מענה לסוגיות הסבוכות הללו. ויחד עם זאת, בעיקר משנת 2000 ואילך, בעקבות פרוץ האינתיפאדה השנייה, מדינת ישראל מצאה את עצמה כמדינת מבחן שעליה לתת מענה לסוגיות הסבוכות הללו. כלומר, לא רק שיש לנו לתת מענה לדילמה כמה הנורמות הבינלאומיות מחייבות אותנו וכיצד, צריך גם לתת מענה לדילמה כשהנורמות לא ברורות, ואין לגביהן ולגבי דרך והיקף הפעלתם הוראות מפורשות של המשפט הבינלאומי. ואם עד כאן נמצאנו נבוכים ואנחנו מחפשים מורה נבוכים, הרי שהנושא המשיך להסתבך ולהיות קשה, כאשר המשפט הבינלאומי הקים מוסדות שיפוטיים אופרטיביים כגון בית הדין הפלילי הבינלאומי דהאג, שבסמכותו להעמיד לדין מי שמפר את הוראות המשפט הבינלאומי בנושאים של פשעי מלחמה או פשעים נגד האנושות. כאן רק נציין כלל חשוב שלבית הדין הפלילי הבינלאומי יש סמכות משלימה קומפלימנטרית, וסמכותו תקום רק אם הוכח שמערכות הפנימיות לא מילאו את תפקידן לאכוף את הדין כלפי נפגעות. בחודש מאי 2010 יצא משט של 6 ספינות מטורקיה לכיוון רצועת עזה. לפי הצהרת מארגניו, מטרתו הייתה הומניטרית, להעביר ציוד הומניטרי לתושבי הרצועה נמצאים לטענתם בסגר ימי ובסגר יבשתי ולעורר את דעת הקהל למצוקה של תושבי הרצועה. על 6 הספינות היו מאות נוסעים פרו-פלסטינים, חברי ארגונים אסלאמיים, פוליטיקאים ועיתונאים. ישראל סירבה לאפשר פריקת המטען בנמל עזה והציעה לפרוק את המטען באשדוד ולהעבירו לרצועה. החשש היה שהאוניות נוסעות גם נשק לשימוש נגד ישראל. משסירבו האוניות לפנות לנמל אשדוד, ועדיין בהיותם מחוץ למים הטריטוריאליים ומחוץ לרדיו של הסגר הימי, קרינו בים הרצועה, צה"ל עמד על הספינות, וחמש ספינות לא הייתה התנגדות, בשישית המרמרה, פרץ עם נוקרים. 9 מנוסעי הספינה נהרגו, 20 נפצעו וכן נפצעו כמה חיילי צה"ל. המקרה עורר תגובות ציבוריות ופוליטיות, אך הציג גם שאלות משפטיות עמוקות המתכתבות עם השאלות הגדולות שהצגנו קודם, למרכזיות השתיים שבהן הן א', שאלת קובעות הסדר הימי על עזה, שלגביה לא הייתה עמדה משפטית ברורה במשפט הבינלאומי, ושאלה שנייה, היקף בדרך הבדיקה והחקירה בישראל של תלונות וטענות בדבר הפרת דיני המלחמה על פי המשפט הבינלאומי. ממשלת ישראל קיבלה החלטה שבועיים לאחר האירוע להקים ועדה ציבורית בלתי תלויה שתבדוק א' את הנסיבות הביטחוניות להטלת הסגר על עזה והתאמת הסגר האם הוא חוקי, ב' את מנגנוני הבדיקה והחקירה ביחס לתלונות והטענות על הפרת המשפט הבינלאומי. בראש הוועדה נבחר לעבוד כבוד השופט טירקל, יש לנו גם היסטוריה אישית בעניין הזה, אבל זה. כאן רק אציין שהאירוע הטראומטי הזה שיצר כידוע משבר פוליטי לא פשוט עם טורקיה, הוביל למספר ועדות בדיקה רבות במדינת ישראל ומחוץ לה. זאת לא הייתה הוועדה היחידה, היו ועדות של האו"ם, ועדות של זכויות האדם, היו אצלנו בדיקות בצבא, מבקר המדינה, כאילו הרמה של דוחות גדולות. אבל החלטת ההקמה של ועדת טירקל על ידי הממשלה, קרי, הקמה של בדיקה רשמית ממשלתית על ידי ממשלת ישראל, בחינה של הנושא על ידי ועדה בלתי תלויה מתוך החלטה ובחירה של ממשלת ישראל לעמוד מאחורי הנושא, היא תקדימית וחשובה בהקשר של התייחסות ישירה של הממשלה לסוגיות במשפט בינלאומי והיקף המחויבות של מדינת ישראל אליהם. בנושא הסגר, השאלה היא האם הסגר הימי על רצועת עזה, שממנה התנתקה מדינת ישראל קודם לכך, אבל לטענת ישראל בעולם עדיין הייתה מדינה ריבונית, מותר על פי המשפט הבינלאומי. זו הייתה שאלה יחסית פתוחה, זה ממש לא היה ברור. ולא היה תקדים זהה או דומה, איזה תקדים זהה או דומה יש למקרה של עזה, אפילו במשפט הבינלאומי. לטענת הטורקים, הסגר היה בלתי אפשרי שלעצמו, היה הפרה בוטה של המשפט הבינלאומי, כולאים את התושבים, גם עם סגר יבשתי, המטרה היא כלכלית ופוליטית, יש שם ענישה קולקטיבית, והרבה מאוד טענות למה הסגר הזה לא חוקי, ולכן הטענה ישראל לא יכולה להמשיך, וכל מה שהיא עשתה כמובן הפרה בוטה של המשפט הבינלאומי. באמת דילמות ענקיות ואמיתיות, עזה, מדינה, לא מדינה, יצאנו, שליטה אפקטיבית, לא שליטה אפקטיבית, אולי היום דברים ברורים, אבל זה פתאום עולה ואף אחד לא יודע להגיד על זה שום דבר.
מעמדה של עזה לאחר ההתנתקות, באמת כל הדברים האלה, בתוך המים העמוקים הללו, הקשים האלה, כמו שאמרתי, זה המורכבות על המורכבות, זה משפט בינלאומי אל המשפט שלנו, עם שאלות שהמשפט הבינלאומי לא ברור. לתוך זה קפץ השופט טירקל במשימה לאומית שנטל על עצמו מטעם ממשלת ישראל. והוא נתן מענה לשאלות הקשות האלה. את שאלת הסגר הוא שם בקונטקסט, הוא אמר, זה נופל לקונטקסט של ההגנה העצמית של מדינת ישראל, ולכן הסגר הוא חוקי, הוא קבע שהסכסוך בין ישראל לרצועת עזה הוא סכסוך מזוין בינלאומי, זה לא ברור שהגורם בידך הוא לא ממש מדינה, זה משמעותי. ישראל אינה שולטת בעזה באופן אפקטיבי. ישראל עומדת בדרישות המשפט הבינלאומי לעניין האפקטיביות של הסגר, הסגר הוא מידתי, והדין ששולט הוא המשפט ההומניטרי ולא דיני זכויות האדם. בקיצור, הוא פתר כאן שאלות מאוד מאוד גדולות שלא היו ברורות, והביא להם ביסוסים משפטיים באמת ברמה יוצאת מן הכלל. עכשיו, מה שקרה אחרי זה, זה שמיד אחרי הדוח שלו הקימו עוד ועדה סופית, זאת אומרת. בואו נגיד שעם כל הדוחות האלה שיש לי כאן בחדר למעלה הרימה שלהם, אז אני מתייחסת לדוח הטורקי שהזכרתי, לדוח של השופט טירקל, ואז מגיע מזכ"ל האו"ם ואומר, טוב, קדימה, בואו עכשיו גם אנחנו נדון בסוגיה. ואז לוקח מזכ"ל האו"ם, אבל מה שמעניין זה שהוא מאמץ את העמדה הישראלית במלואה לגבי חוקיות הסגר. הוא דוחה את כל העמדות שהיו בוועדות לזכויות האדם, את העמדה הטורקית שיש לקשור בין הכנסת בין הגבלת המוצרים היבשה לסגר הימי. הדוח הבינלאומי של מזכ"ל האו"ם קבע קביעה חשובה ביותר לגבי כך שהמעמד הלא מוגדר של עזה לא יכול למנוע ממדינת ישראל את זכותה להגנה עצמית. אבל זה כבר דוח של מזכ"ל האו"ם על הדוח הישראלי, זה כבר סטייטמנט משפטי מאוד משמעותי. הוועדה הבינלאומית קיבלה את עמדת ישראל שהסגר הזה מהווה מימוש חוקי של הזכות להגנה עצמית ושהוא עומד בדרישות המידתיות ושהוא לא נועד להעניש בענישה קולקטיבית. הדוח הוסיף וקבע שעובדה שישראל מקפידה לספק מזון וציוד רפואי דרך היבשה לעזה חשובה לקביעה שניתן להסתיר סגר על עזה לצורכי הגנה עצמית. לאור זאת, הדוח הבינלאומי קבע שהמשלחות ההומניטריות חייבות היו לקבל אישור מישראל כדי לפרוץ את הסגר, וכאן ישראל לא אפשרה ונתנה להם את האפשרות ללכת לאשדוד, וזה בסדר, היה לזכות קבע הדוח לעשות את זה. זה ממש לא היה ברור מאליו. מכאן לא נבע שכל הפעולות על המרמרה היו לגיטימיות, אבל הייתה קביעה חד משמעית שהסגר לגיטימי. המקרה הזה מלמד על המורכבות שהצגתי בתחילת דבריי. המערכת המשפטית שלנו נדרשת לעמידה בסטנדרטים בינלאומיים, שזה אתגר קשה שלעצמו. עוד יותר מכך, היא נדרשת לעשות זאת כשהסטנדרטים אינם ברורים ובוודאי אינם חד משמעיים. קביעה של ועדה בינלאומית מטעם מזכ"ל האו"ם לגבי החוק הבינלאומי בנושא הסגר, שנותנת לגיטימציה לסגר, היא חשובה ממקומה. היא יכלה, היא לא יכלה לקום בלי העבודה היסודית של ועדת טירקל. ובלי הדוח שהציג את כל הטיעונים וכל ההנמקות המשפטיות ועד הלגיטימיות של הסגר על עזה. ונעשה על ידי השופט טירקל והוועדה, ועל הרקע של כל הדברים האחרים בכמויות עצומות של חומר, לסתור את הטענה הזאת. ספק רב בעיניי, לאור קיומו של כל החומר הרב הנגדי, אם ללא דוח טירקל היינו מגיעים לתוצאה הזאת של הוועדה הבינלאומית החשובה, תוצאה חשובה ביותר ליכולת ההגנה של מדינת ישראל בפני אויביה ולפיתוחו הנכון והצודק של המשפט הבינלאומי. מדינת ישראל והעולם כולו חווים לך השופט טירקל. ולא זו אף זו, אחת הדילמות הגדולות ביותר בממשק המורכב הזה שבין המשפט הבינלאומי למשפט הפנימי, כמו שאמרתי, זה שאלת הקומפלמנטריות. אכיפה של ערכאה הבינלאומית בדרך כלל ובנושא של בית הדין הפלילי בהאג במיוחד, תתבצע רק וכאשר ברור שלא התבצע אכיפה כזו בתוך המדינה. וכך גם לגבי סמכות אוניברסלית ודברים נוספים. השאלה מתי אכיפה מדינתית כזאת היא ממצה, אין לה תורת לחימה בשום מקום, אין לה, לא קיימת. וכאן יש לציין לשבח רב את החלק השני של הדוח שלך, שפרסמת ב-2013. שנתיים וחצי עבדת על הנושא הזה. דוח ארוך ומפורט שמכיל משפט השוואתי עצום ומהווה את המסמך המכונן בסוגיה של מה נחוץ למערכת של משפט דמוקרטי כדי למצות את הדין הבינלאומי בתוכה כדי שלא תהיה חשופה לערכאות בינלאומיות.
זה מסמך שמציג את הקיים במערכת המשפט הישראלי לעניין, ממצא את הסוגיות הזה באמת בצורה נוצא גופים. ויש במסמך הזה המון יועיל לפיתוח המשפט הישראלי, בסוגיות של אמרתי של הממשק שלו למשפט הבינלאומי, כמו גם לפיתוחו של המשפט הבינלאומי עצמו. זאת הייתה נקודה לסיים, להודות לשופט טירקל על תרומתו העצומה, לפיתוח המשפט הישראלי, לפיתוח המשפט הבינלאומי, לקיום מעמדה של מדינת ישראל וביטחונה בעולם, בכתיבת שני דוחות מונומנטליים. אבל אני דווקא מבקשת לסיים את דבריי בהצגת שאלה שאין לי לנו עליה תשובה ברורה, והיא משחררת ותשחרר את פתחנו בשנים הקרובות. האם כשמדינת ישראל מותקפת כמפירת משפט בינלאומי, נכון לה תמיד לתת מענה למתקפות הללו, או שנכון לה גם לעתים להתעלם מהן ולא להשיב? דוח טירקל, שהוליד את דוח פלמר של מזכ"ל האו"ם, מוביל מתן תשובה חיובית לשאלתי. אך אומנם זה, האם זה נכון תמיד? שופט טירקל, אנחנו צריכים עוד ועדה, עוד מאמר, עוד ספרים, אנחנו צריכים את תרומתך. תודה רבה.